טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל העניינים החשובים של היום. ננסה לגעת במחלוקות הראשונות בממשלה החדשה, נדבר על תקרית הירי בגבול ירדן, בה נפצע אזרח ירדני, ננסה לגעת בנתון המדאיג הבא, כחמישית מהמובטלים במשבר הקורונה לא יחזרו ככל הנראה למקום עבודתם, אבל אנחנו פותחים עם עומס החום הכבד שנמשך ועוד לא עוזב אותנו. שלום לנחום מליק, חזאי ראשי, מה אתה עותק? שלום, ערב טוב. כן, אז מדברים על גל החום הארוך ביותר שהיה כאן ב-50 השנים האחרונות. כן, זה אירוע חסר תקדים בארץ, כאשר הטמפרטורה בהרבה אזורים עלתה מעל 40 מעלות ברצף למשך כמעט שבוע, וזה בהחלט אירוע חסר תקדים. אנחנו רגילים לשרבים, לאירועים של שרב מספר ימים, אבל לא ברצף אחד ארוך, ללא הפסקה. זה באמת אירוע יוצא דופן, אירוע קיצוני מאוד. כן, אז כמה זמן באמת השרב הזה צפוי ללוות אותנו? כן, אז מחר למעשה זה יהיה היום האחרון של השרב הזה, של גל החום הארוך הזה. מחר עדיין יהיה חם מאוד בכל הארץ, עם עומס חום כבד וטמפרטורות מאוד גבוהות. ההקלה הצפויה היא ביום שישי, הטמפרטורות יתחילו לרדת בשיעור של 4-6 מעלות, במיוחד במישור החוף ובשפלה, במקביל גם הלחות תעלה, אז קצת אנחנו נזיע יותר, אבל בסך הכל ביום שישי כבר יהיה יותר קל. ההקלה היותר משמעותית תהיה בשבת, אז הטמפרטורות ימשיכו לרדת, הלחות תעלה, יופיע יותר עננים, הרוח תתחזק קצת, כך שבסך הכל מהיום ועד שבת הטמפרטורות יהיו נמוכות בשיעור של כ-15 עד 20 מעלות פחות ממה שאנחנו הרגשנו בימים האחרונים, ובהחלט נוכל סוף סוף לנשום לרווחה. כן, כשאתה אומר לנשום לרווחה, זה אומר שהקיץ כבר כאן, כלומר יהיה פחות שרב, אבל עדיין יהיה מאוד מאוד חם? הקיץ עוד לא, הקיץ מבחינת תחושה כן, אבל אנחנו עדיין קוראים למזג אוויר הזה, עדיין גם מבחינת התאריך חודש מאי עוד לא קיץ, זה תקופת מעבר, זה אביב, זה סוף האביב אמנם, אבל אנחנו מתקרבים לקיץ, הקיץ באופן ממוצע מתחיל באמצע חודש יוני, והקיץ מתאפיין בימים יותר יציבים, חמים, לחים, לא באירועים כאלה קיצוניים של שרב, אבל אנחנו יכולים לראות שביום ראשון יכול להיות שאפילו יפקוט אותנו איזשהו אירוע גשם קצר, כדי ככה לצנן את האווירה עוד יותר. מעניין. אוקיי, נחום מליק, חזאי ראשי, מתי עותק, תודה רבה, תודה. תודה ליטל. אנחנו נשארים עם החום והשמש, ואנחנו עוברים הישר אל חוף הים, אליך, הלל ביטון רוזן. היי, שלום, צהריים טובים, מה ליטל. קורה שם? מה קורה שם בים? הישר לחוף הים. כן. כן, אז כמובן אנחנו לא פה חלק מהמתרחצים, היום זה היום הראשון למעשה שנפתחה עונת הרחצה, אנחנו כאן בגבול בין יפו לבין תל אביב, והחוף האמת מלא, גם בשעה זו, קצת אחרי השעה 6, החופים מלאים ועושה רושם שהישראלים מנצלים היטב את יומו הראשון של פתיחת עונת הרחצה. אנחנו גם כמובן יודעים שהיום כבר נפגעו 5 אנשים בצורה קשה במדינת ישראל עקב החום הקשה, וחשוב להזכיר לשתות הרבה הרבה מים, להיות בצל, כי באמת הדבר הזה הוא בסופו של דבר מסוכן לבריאות, הטמפרטורות כן. כאן גבוהות מאוד ליטל, וחשוב להישמע להוראות ולהמלצות של משרד הבריאות, לא רק סביב נגיף הקורונה, גם עקב עומס החום הקשה ששורר. כן, וכמו שאמרת... וצפוי להישאר איתנו, כמו שאנחנו אמר. כן, וכמו שאמרת, הלל היום נפתחה באופן רשמי עונת הרחצה, וכבר מותר להתרחץ, כאמור, בים. אנשים באמת נשמעים להוראות, כי גם למתרחצים יש כל מיני הגבלות בישיבה על החוף. כן, אז בעניין הזה אנחנו פחות יכולים לבשר איזושהי בשורה חיובית. מפאת זה שבאמת קצת, יכול להיות שיותר קשה בחופי היום, חופי הים לשמור על אותם הנחיות של מרחק בין 2 מטר וכן דברים כאלה, אבל בסופו של דבר, כמו ששמענו בפורום ראשי ערים, אמרו שקשה מאוד לפקחי העיריות לאכוף את זה, ואם באמת רוצים לסגור, אז חשוב באמת שגם הרשויות השונות, פקחים של משרד הבריאות, משטרת ישראל, יצטרפו לאותה אכיפה. עם ישראל נהנה כרגע מחוף הים, אנחנו מייחלים ומקווים שזה חלילה לא יחזיר את נגיף הקורונה, למרות שממש לפני כמה דקות דווח שמורה שלישית בבית הספר נבון ברחובות לקטה בנגיף הקורונה. נאחל לה רפואה שלמה
ונקווה כולנו שהנגיף חלילה לא יחזור למה שמכונה הגל השני. כן, ואלן, אנחנו מתעדכנים איתך, אומנם אתה על רקע קצת פחות קשור לבתי הכנסת, אבל גם בתי הכנסת חוזרים לשגרה. נכון, אמת, ממש לפני שעה קלה. היינו כאן בשכונת נווה צדק ועברנו בין בתי הכנסת, שבאמת התושבים בשכונה אמרו לנו כמה כיף לחזור ולהתפלל במניין מסודר עם ספר תורה בהיכל. היינו רגילים עד עכשיו להתפלל ברחוב או להתפלל בצורה יחידה בבתים שלנו. אז באמת הם ככה התרגשו היום לשוב בתפילת השחרית בבוקר, וכמובן אמרו לנו אתם מוזמנים קצת יותר מאוחר למנחה וערבית. יש התרגשות גדולה, וכאן מפה נאחל ונאחל שלעולם בתי הכנסת לא ייסגרו עוד. כן, זו בהחלט נמשיך הייתה... נמשיך ונעדכן אתכם, ליטל. זאת בהחלט הייתה תקופה כן. ייחודית, ולראשונה בהיסטוריה שזה קרה. הלל ביטון רוזן, נשלח אותך לתפוס מקום בצל. תודה רבה. תודה רבה, ליטל. אנחנו ממשיכים עם עדכונים פוליטיים. בית המשפט המחוזי בירושלים דחה היום את בקשתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו וקבע כי עליו להתייצב לדיון ביום ראשון הקרוב בפתיחת משפטו. מתי טוכפלד, פרשן פוליטי ישראל היום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז אתה עם הפרטים בעניין הזה. טוב, ראש הממשלה ניסה, אני חושב שזה היה די חסר סיכוי מלכתחילה. הוא חשב שיתנו לו פטור מהתייצבות בבית המשפט. ראינו את תגובת הפרקליטות, את עמדת היועץ המשפטי לממשלה, שאמרו שלמעשה הם לא מוכנים שנתניהו יוותר, הם לא מוכנים שנתניהו יוותר על הזכות להגיע לבית המשפט. ועכשיו ההחלטה, וזה מלמד אותנו, לדעתי, את זוכרת את האמירה של רות גביזון לגבי הסיכוי של נתניהו לקבל משפט הוגן אצל השופטים שלנו, והנה עוד דוגמה לכך. כן, ובנוסף, מתי, עימותים ראשונים בקואליציה שרק הוקמה. רגע לפני הדיון במליאה, יורד היום מסדר היום החוק הנורווגי, שבמסגרתו צפויים היו להיכנס למליאה 12 ח"כים חדשים. נכון, לפי החישוב של כחול לבן, אפשר להעביר חוק נורווגי רגיל, עדיין יהיה רוב מוצק לקואליציה, למרות שחלק מהאנשים שייכנסו במסגרת החוק הרגיל, זה כמובן גם אנשי יש עתיד שמוצבים ברשימה לכנסת. ולכן הם בעצם חשבו שאולי כדאי לרדת בסיפור החוק הנורווגי המדלג, ללכת לחוק נורווגי רגיל, אבל בליכוד מאוד מאוד לא אהבו את הרעיון הזה בלשון המעטה. הם אומרים שלושה חברי כנסת שצריכים להיכנס, כמובן עם השרים התפטרו של כחול לבן, שלושה ייכנסו מיש עתיד, אז מה פתאום לתת להם להקטין את הקואליציה באופן הזה. כן, ולכן, הסיבה הייתה לא גם העלות הגבוהה של הכנסת ח"כים חדשים לכנסת, כלומר כל חבר כנסת חדש כזה מדברים על כמיליון 700 אלף שקלים בשנה. למרבה הצער זה לא השיקול. אפשר, תמיד אפשר לעטוף את זה בצורה יפה, אבל לא זה הסיפור. הסיפור הוא העניין הפוליטי ופחות התקציבי, וראינו ש... הממשלה שקמה לא בדיוק מתחשבת בצרכים הכלכליים של הקמתה, וגם בהקשר הזה זה לא הסיפור. הסיפור הוא לא להקטין את הקואליציה, והרי סוכם בין הליכוד וכחול לבן, סוכם שהחוק הנורווגי יהיה חוק מדלג, אינטרס של כחול לבן. בליכוד אומרים, אם אתם לא רוצים לשנות את החוק שיתאים לכם, אז בואו לא נשנה את החוק בכלל. הרי לנו לליכוד אין כל כך אינטרס כמו לכחול לבן כן. להעביר חוק שכזה. כן, שזאת היא הסכמה ראשונה מיני רבות, והיום יועצו של גנץ מתראיין לגלי צהל ואומר שנתניהו ככל הנראה כהונתו תהיה קצרה יותר, וגנץ יחליף אותו מוקדם יותר. כן, לא, אני לא הצלחתי להבין עד הסוף, אני חייב להגיד שלא שמעתי את הרעיון, אבל אני חייב, ואני לא מבין בדיוק למה הוא מתכוון. יכול להיות שהוא מתכוון לעניין המשפטי, שכאילו נתניהו יאלץ, אני לא רואה איך בדיוק זה קורה. בכל אופן, בליכוד ממהרים ומגיבים למשפט הזה של רונן צור, ואומרים, כנראה החום הכבד השפיע גם על היועץ של גנץ, כשהוא מדבר כאלה שטויות. כן. אבל אין ספק שאנחנו נראה עוד לא מעט מהמורות בהמשך הדרך. מתי טוכפלד, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, יושב ראש הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, הציר משקי אשף, ומדינת פלסטין, לדבריו, רואות עצמן משוחררות מכל ההסכמים וההבנות שנחתמו מול ארצות הברית וישראל. אסף גיבור, כתב מקור ראשון לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, שלום לכם. כן, אז ההצהרה הזו ניתנת ברמאללה, ויהודה הוא למעשה לבחון תגובה לצעדי החלת הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון. כן, סוג של בלון ניסוי כזה של אבו מאזן, הרי הוא כבר איים לא פעם לבטל את ההסכמים מול ישראל, ועכשיו הוא בעצם לוקח את האקדח הזה ושם אותו על השולחן, במעמד ברמאללה שבו יושבים כל ההנהגה הפלסטינית של אש"ף, של פת"ח, גם ראשי המדיני הביטחון, שגם מגיבים, יש לומר, בצורה מסויגת לדברים שהוא אומר, להצהרות שהוא אומר, וההצהרה, חשוב לומר, היא בעצם הצהרה קצת טריקית. הוא אומר, אנחנו לא רואים את עצמנו מחויבים להסכם מצד אחד, מצד שני הוא אומר, הוא לא אומר, אנחנו מבטלים את ההסכמים. זאת אומרת, יש פה מצד אחד הכרזה של אבו מאזן על בעצם הכרזת מחאה של אבו מאזן מצד אחד, מצד שני התיאום הביטחוני עדיין נמשך ועדיין מתקיים. זאת אומרת, הבחירה, מתי זה יהיה, מתי זה ייפסק, נמצאת עדיין בידיים של אבו מאזן, וכרגע זה עדיין מתמשך. יש פה מעבר לעניין הזה גם הצהרה בינלאומית. כלומר, אבו מאזן פונה יותר לעולם מאשר לישראל. כלומר, הוא מנסה לבנעם או להפוך את הסוגיה הפלסטינית לסוגיה בינלאומית. גם אנחנו רואים את הדרישה של אבו מאזן בעצם לקיים ועידת שלום בינלאומית, להכניס את הקוורטט לתוך הנושא של המסע ומתן, ולא רק את האמריקאים, שאותם כמובן אנחנו יודעים הוא לא כל כך מחבב, מאז כניסתו של טראמפ, ובעצם הוא מנסה להכניס כמה שיותר גורמים בינלאומיים לתוך הקלחת הזאת שנקרא מסע ומתן מול ישראל, מסע ומתן אינסופי ובלתי פתיר, וכך הוא בעצם מנסה למשוך את העניין, כמובן למשוך עוד מזומנים לכספי הבכירים הפלסטינים שמנהלים את המסע ומתן הזה, וכך זה האסטרטגיה בעצם של האמריקאים, של הפלסטינים, איך להתמודד עם הנושא הזה של הריבונות הישראלית. כשזה גם אסף, אסף גם צריך להגיד, זה לא פעם ראשונה שאבו מאזן מחליט לבטל הסכמים, להגיד שהוא לא שותף להסכמים שנחתמים עם ישראל, כלומר, זאת הדרך שלו לנופף בדבר הזה בכל פעם שמשהו לא מתיישב לו עם ההתנהלות של ישראל. נכון, זה לא פעם ראשונה, אבל אני אגיד לך מה הבעיה של אבו מאזן. אבו מאזן, הבעיה שלו היא לא עם ישראל או עם אמריקאים, הבעיה שלו היא פנימית, פנים פלסטינית. והפלסטינים שרואים את הנאום הזה ושומעים את האיומים החוזרים, הולכים וחוזרים של, של הפסקת התיאום הביטחוני וכולי, עדיין רואים שהתיאום הביטחוני נמשך א', ובצד שני הם רואים את הבעיות האמיתיות שמתרחשות עכשיו שאין כבר קורונה, הקורונה יש, צריך לומר, נתנה בוסט דווקא חיובי לרשות הפלסטינית, אבל עכשיו שאין קורונה, יש בעיה אחרת, יש בעיה כלכלית. הבעיה הכלכלית הזאת לא נפטרת, והאנשים ברחוב, מה שנקרא, אין להם כסף לחיות, ויש עכשיו, הרשת מתנהלת בעצם קמפיין מחאה נגד הרשות הפלסטינית, נגד קרן לסיוע לנפגעי קורונה, שבעצם אגרה כ-60 מיליון שקל, ואותו כסף הולך לבחירים פלסטינים, ושוב פעם, זאת הנקודה המשמעותית מבחינת אבו מאזן, הנושא של השחיתות וחוסר האמון שיש את הפלסטינים בהנהגה הפלסטינית, ובכך הוא לא יצליח לפתור את הבעיה אם הוא יפנה לאום, או אם הוא יפנה לכל מיני גורמים בינלאומיים, במטרה לנסות לעצור את הריבונות הישראלית. כן. יש הרבה קולות כבר פלסטינים שאומרים, וואלה, עדיף לנו שליטה ישראלית. כן, זה לאורך השנים הם אמרו, ובואו לא נשכח שבכל פעם שיש איזשהו חיכוך פנימי או חוסר אמון במשטר הפלסטיני, מפנים את הלהבות לישראל, גם חמאס ידועים בשיטה הזו. אסף גיבור כתב לענייני ערבים מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. להתראות, יום טוב. בעקבות חשיפת NGO מוניטור על מכתב האיחוד האירופי המאפשר מימון לתומכי טרור, נציב בוועדת החוץ של פרלמנט האיחוד הורה לחקור את הנושא. נמצאת איתנו כאן אולגה דויטש, סגנית נשיא מכון המחקר NGO מוניטור, שלום. שלום, מה שלומך? בסדר גמור, אז למי שלא עקב אחרי ההתפתחויות, אולי בואי נתחיל מההתחלה, מאותו גילוי שלכם, שהאיחוד האירופי בעצם בעקיפין מממן ארגוני טרור. תרחיבי לנו קצת בנושא הזה. אז יפה, ב-30 לאפריל השנה מתפרסם מכתב על
לוגו של איחוד אירופי מדיפלומטים ברמאללה, שהוא נשלח למעשה לארגון גג של 142 ארגונים פלסטינאים, ארגוני זכויות אדם, כפי שהם מגדירים את עצמם, שלמעשה אומר, גם אם לאחד מכם יש קשר לארגון טרור, או מישהו בוועדות שלכם הוא קשור לארגוני טרור, או אפילו מישהו שנהנה מהפעילות שלכם, הוא קשור לארגון טרור שמוגדר ככך ברשימה של איחוד אירופי, של טרור, הפימון מאיחוד אירופי לא ייפגע. Mm-hmm. אנחנו חשפנו את המכתב הזה, וזה ערער שערה, קודם כל פה בארץ. משרד החוץ זימן את שגריר איחוד אירופי בתל אביב לנזיפה בעקבות זה. רק נזיפה? כי זה חסר תקדים, זה מכתב שהוא חסר תקדים, אני חושבת שצריך לפרסם אותו בכל העולם. לאירופאים, שיראו לאן הכסף שלהם הולך. נכון, זה לא חידש לנו, אבל זה פעם ראשונה למעשה קורה שהם נתפסו על חם, כמו שאומרים. עם הוכחה שמישהו מהדיפלומט גבוה, בכיר של איחוד אירופי, כותב איזה שחור על גבי לבן. בעקבות כך, התפתח גל של קולות באיחוד אירופי, מלא שאלות פרלמנטריות, מכתב של מעל 50 חברי פרלמנט, כמה וכמה ארגונים שמעורבים, ושבוע אתמול, בפגישה של ועדת החוץ, הנציב למעשה אומר, אני כבר הורעתי חקירה. עכשיו, מה תקדימי בזה? יש פה שני דברים. קודם כל, עד עכשיו, בכל התגובות של איחוד אירופי, הם פשוט, הם לא נכנסו לשיח כזה, הם פשוט אמרו וסירבו בתוקף יכולת שחלק מהכסף הולך לדברים לא ראויים, בטח ובטח לא לטרור. הפעם הם אומרים, אנחנו פתוחים לדון בסוגיה הזאת, שזה כבר תקדימי. ודבר שני, אבל חייבים להיות קולות באיחוד האירופי שלא חושבים כמו, את יודעת, שאומרים לעצמם לאורך השנים, כן, לא תמכנו בטרור, ואולי באמת מאמינים בזה, ועכשיו המכתב הזה צריך לגרום להרמות גבה, זה לא מעט אנשים שם באיחוד, לא? אז זה כן גרם בדיוק לזה, ואנחנו כבר יודעים על עוד שאלות פרלמנטריות שכבר נכתבות ומתגבשות. בואי נשים גם למסגר את זה. רק בשלוש שנים האחרונות, מעל 6 מיליון יורו, ניתנו לכ9 ארגונים פלסטינאים שיש להם קשרים לארגוני טרור. 3 עובדים, לא פעילים, עובדים על מסכורת של ארגונים, בין הארגונים האלה, הם כרגע עומדים בבית משפט בישראל על רצח רינה שנר באוגוסט 2019, זיכרונו לברכה. אז אין כבר לברוח מהסוגיה. אנחנו מאוד מקווים שגם ממשלת ישראל תיקח את זה, הממשלה החדשה תיקח את זה ברצינות, כי עכשיו השאלה היא איזה מין חקירה, מי ינהל את החקירה? כי אם אותו דיפלומט בכיר ברמאללה, הוא ינהל את החקירה, אז כבר ברור מה תהיה התוצאה. אולי שווה לנסות לערב בזה את המשרד לעניינים אסטרטגיים אולי. אני לא יודעת, מישהו שיהיה אחראי על הדבר הזה גם מטעמנו. שיפגש עם הנציגים הרלוונטיים, שזה חייב להיגמר בהרבה יותר מנזיפה של שגריר האיחוד האירופי. אני מסכימה איתך, והמחקר שלנו, שהוא מאוד מפורט, הוא נגיש לכל אחד, אנחנו גם שולחים את זה באופן פעיל, ונמשיך לעשות כך. אנחנו לא נוותר. יש פה גם סיטואציה תקדימית שפתחה, יצרה פתח, באמת, ומוכנות בקרב חברי פרלמנט באירופה, כי כרגע אין חשש. אם עד עכשיו היו כאלה שהתלבטו ויכול להיות, אבל אין הוכחות, הפעם אין לברוח מהעובדות. חלק מאוד מאוד גדול של הכספים הולך לארגוני טרור שקשורים לחזית העממית, ואם עד עכשיו כולם היו אומרים, חזית העממית היא לא ארגון מסוכן, לא ארגון פעיל. אגב, אחד הדברים האבסורדים הם שאנחנו, אתם מנטרים לאן הולך הכסף ומתי יש קשר לטרור ומתי אין, אבל בשורה התחתונה, כשאבו מאזן מממן משפחות של שהידים, משפחות של מחבלים, וזה לא מפריע לאירופאים שכספי המיסים שלהם הולכים למימון של הרשות הפלסטינית, מה עוד נגיד? מה עוד נגיד? אז תראי, זה מאבק קשה, הזירה בבריסל היא לא פשוטה, היא מורכבת מאוד. אנחנו רוצים לקוות, ואנחנו מאמינים שהסוגיה הזאת היא גם תפתח שיח הרבה יותר רחב.
שהוא יכלול גם את ספרי לימוד וגם המשכורות לשהידים וגם אימון לארגונים פלסטינאים, כי זה בסופו של דבר אותה סוגיה של שנאה שיטתית ושטיפת מוחות בצד שני, בזמן שכל הזמן מדברים על שתי מדינות לשני עמים ושלום ומילים גדולות, ובפועל הם מממנים בדיוק את ההפך. בדיוק את ההפך. המכתב הזה, אגב, נחשף לתקשורת הבינלאומית, פורסם בתקשורת הבינלאומית. הוא נחשף אתמול, זה התפרסם בתקשורת גרמנית, בסיבוב הראשון, שהמכתב נחשף, זה התפרסם ברוב העיתונות גרמנית, ועכשיו אנחנו יודעים שעוד כמה כתבים עובדים על זה, אז אנחנו מקווים שזה לא יהיה רק סיפור ישראלי, כי הוא לא. הנקודה היא פה לא רק הטרור הפלסטיני. איחוד אירופי חייב להסתכל על הסוגיה הזאת כמשהו שרלוונטי למימון שלו בכל העולם. כן. הרי תתארי לעצמך שארגון שקשור לדאש, פשוט קורא לעצמו ארגון זכויות אדם. או ארגון לשחרור חופש מאירופה. אפילו אתא בספרד, מה זה משנה, לא יכול להיות, לא ייתכן שכספי ציבור של אי מדינה ילכו לאנשים שאפילו קשורים או תומכים בטרור. כן, ובעיניי זה שהאיחוד האירופי נותן איזה גב, זה נטו אנטישמיות, כי הם פשוט מאפשרים, מעודדים רצח של יהודים. אין עוד מילה אחרת לקרוא לזה. מה שמעניין בכל הסוגיה הזאת, שהאיחוד האירופי עוד לא יצא עם תגובה רשמית. כן. זאת אומרת, לכתב פה, לכתב שמה, בנגיעות, פה, כמה משפטים, אבל אנחנו עדיין מחכים לעמדה רשמית של איחוד אירופי, מגנים את המכתב, אנחנו לא קשורים, אנחנו תומכים, שום דבר. אז אני רואה בזה סוג של כבר ניצחון ביניים, שזה אומר שכבר הצלחנו לעורר איזשהו בלבול שם בקרב דיפלומטים שלהם, כן. שמנסים להבין איך להתמודד עם זה. חשיפה כל כך חשובה וכל כך מקוממת, אולגה דויטש, NGO מוניטור, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים לעניין הבא, תקרית ירי בגבול ירדן במהלך ניסיון הברחת נשק. כוח משטרה זיהה הבוקר בסביבות השעה 6, ניסיון הברחת נשק באזור קיבוץ גשר שבעמק הירדן, ופתח באש לעבר אחד המבריחים. האזרח הירדני בן 49 נפצע מהירי ופונה לבית החולים פוריה בטבריה כשמצבו בינוני. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה על קו הטלפון עם הפרטים. כן, אכן לפנות בוקר מזהה כוח של צבא בהתחלה את האזרח הירדני הזה שמגיע מכיוון ירדן. לא ברור בשלב הראשון מה מטרותיו ומה מעשיו בשטח הזה, ולכן מוקפץ למרחב הזה גם כוח משטרה שהוא פועל כבדרך שגרה במרחב הזה. מהר מאוד מתברר את העובדה שהוא מבריח נשק, כבר היה בעבר האירוע הזה. כאן מתגלים בחילה בסופו של דבר 9 אקדחים, אבל בשלב הזה עדיין לא ברור אם זה לצורך חבלני או לצורך פלילי בלבד. לכן ברגע שהוא חוצה את הגדר, ברגע שהוא חוצה את השטח לעבר שטח ישראל, בנוהל קבוע יורים לעבר האזרח הירדני הזה, פותעים אותו, הוא עצמו מועבר לבית חולים. כאמור, החקירה שלו מלמדת שהוא עסק בהברחת נשק, אבל למדינת ישראל יש כלל קבוע. ברגע שאתה חוצה את הגדר, ברגע שאתה רק עובר סנטימטר אחד אפילו את הגדר, את הריבונות עם מדינת ישראל, ביד צריך לעצור אותו, או במקרה הזה, בגלל שהוא היה עם נשקים, לפגוע בו, כמו שגם כוח צה"ל פעל שלשום, כן. בגבול ישראל. אתה לבנות. אומר אגב, קובי, 9 אקדחים, אבל מאותם קטעי וידאו שקיבלנו מהמשטרה, מופיעים גם רובים. נכון, זה היה בכמה וכמה הזדמנויות. לכן הוא למעשה עבר, חזר, הלך, נסע כל פעם ופעם, באירוע האחרון נמצאו בחיליו אותם אקדחים. מה שאתם רואים בנושא של הרובים זה באירוע שקדם לו. כלומר, האירוע הזה לא מתחיל רק ב-6 בבוקר, אלא הוא מתחיל הרבה בעומק הלילה. לכן גם צה"ל מפעיל גם פיצצות תאורה כדי להאיר את השטח. מתבררת כאן עובדה שזה לא בן אדם אחד רק, זה חוליה שלמה. הוא היה בקצה שלכן הוא נתפס, לכן גם הוא נורא. אבל הייתה גם חבורה שלמה שהייתה יחד איתו מעבר לגבול הירדני, שסייעה כמובן בצד הישראלי, מישהו שהיה אמור לקבל את כלי הנשק הללו, וברגע שאתה רואה אירוע כזה, אתה מאפיל את כל יכולותיך, ואת כל האמצעים שעומדים לרשותך, החוקים כמובן, בצורה כזאת
אתה מונע פיגוע שיכול להיות, כי בסופו של דבר כלי הנשק הללו לא מיועדים לתוכי חתונה בלבד ולראות בחתונות של פלסטינאים, אלא הרבה מעבר לכך. כן, וזו עסקה שסוכלה, לך תדע כמה כאלה לא סוכלו. נכון. עניין נוסף איתך, קובי, ערכות צה"ל ומערכת הביטחון לאחר הכרזתו של אבו מאזן, כי הוא מבטל את כל ההסכמים עם ישראל. כן, כאן צריך לומר שני דברים. ראשית, כבר בעבר היו כל מיני הצהרות כאלו, גם צריך להסתכל על העיתוי. עצם העובדה שמדובר בליל תחילתו של עידל פיטר, חג הקורבן, מבחינתם סיומו של חודש הרמדאן, מאוד משמעותית מבחינת הפלסטינאים. בצהל לא רואים כרגע בשעה הזאת שאנחנו מדברים 6.36 שינוי בדפוסי הפעולה, נערכים לכל דבר, אבל יחד עם זאת כל הגורמים שאני מדבר איתם בצבא אומרים כך או אחרת, אנחנו נמשיך את הפעילות שלנו בצורה סדירה. כלומר, אם נצטרך הלילה להיכנס לאחד הכפרים כדי לבצע מעצרים שם, נעשה זאת. אם נצטרך לפעול בתוך שטח B או A, אנחנו נעשה את זה בצורה שעשינו לפני כן. הם מאמינים, כלומר בצבא ובגופים השונים, שגם לפלסטינאים בקצה, כלומר אותם מנגנונים שמתאמים בין ישראל לרשות, ישנו הרבה מאוד אינטרס שהשיתוף הפעולה הזאת, הזה יימשך. עצם העובדה שמדי יום נכנסים לישראל לא רק עשרות אלפים, אלא יותר מכך שעובדים בישראל ולמעלה ממיליון אנשים מתפרנסים מישראל, מחייבת איזשהו תיאום. ראינו את זה גם בנושא הקורונה, והיא עדיין לא לחלוטין מאחורינו. לכן יש להם אינטרסים שלהם. ההצהרות של אבו מאזן נכונות לזמן הזה, לעת הזאת, נצטרך לבחון אותם. יכול להיות שנצטרך לדבר בעוד כמה ימים אחרת. כן. כרגע, נכון לשעה הזאת, המציאות עדיין לא השתנתה. כן, ואנחנו כרגיל כבר למודי ניסיון מהאיומים האלו של אבו מאזן. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. ניטל. תודה. סמל ראשון עמית בניגל, זיכרונו לברכה, לוחם סיירת גולני, נהרג בשבוע שעבר בפעילות מבצעית בכפר יעבד שבצפון מערב השומרון. אביו ברוך סיפר לכתבנו הלל ביטון רוזן על הכאב שבאובדן ועל הקשר שלו עם החיילים. הנה קטע קצר מהרעיון שישודר הערב במשדר המרכזי בשמונה. לעם ישראל אני רוצה להודות על כל התמיכה. כל מנהיגי המדינה, באמת, כל הקשת הפוליטית, כל הקשת הפוליטית היו כאן. להורים של חיילים בצבא הגנה לישראל, אני רוצה להגיד לכם שתדעו שיש מפקדים מדהימים במדינת ישראל, ויש על מי לסמוך, וזה צבא נהדר, וזה גאווה גדולה מאוד שהילדים שלנו משרתים בצבא הזה. בצבא הזה, כי זה צבא טוב, זה צבא איכותי, זה לא מובן מאליו. לא מובן מאליו. אנשים פה עמדו בתור אלפים כדי לחבק אותנו. האובדן קשה מאוד, אבל הדברים האלה זה הנחמה. נכנסנו למשפחה חדשה שאף הורה לא יתאם את המשפחה הזאת, משפחת השכול, שלא יראה לה שום אבא ושום אמא את הבשורה הזאת. חס ושלום, שכל הילדים, הבנים והבנות, חיילים וחיילות, שילכו ויחזרו הביתה לשלום, בריאים ושלמים, בעזרת השם. לעם ישראל. בעזרת השם. עם היציאה מגל הקורונה הראשון, דוח שמפרסם מרכז טאוב לחקר מדיניות חברתית מציג תמונה מדאיגה. כחמישית מהמובטלים לא יחזרו ככל הנראה למקום עבודתם. אנחנו ננסה להבין מה קורה עם אותם מובטלים מיד אחרי הפרסומות, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, וכמו שאמרנו לפני הפרסומות, על רקע משבר הקורונה, מפרסם מרכז טאוב לחקר מדיניות חברתית דוח מדאיג שמציג כי חמישית מהמובטלים ככל הנראה לא יחזרו למקום עבודתם. ארז צדוק, מגיש התוכנית הכלכלית כאן בערוץ 20, שלום, ערב כן, טוב. כן, ערב טוב. זה נתונים, נתוני ממש, כלומר, זו אלה התחזיות המדויקות להערכתך? אני קצת יותר אופטימי, אני מדבר על 10-15% מהמובטלים שלא יחזרו, שזה גם פסימי כשלעצמו, זה גם בעייתי.
כן, אני חושב שהממשלה פה צריכה לתת קצת יותר גז בכל מה שקשור לסיוע הכלכלי. אנחנו עוברים עכשיו שלב, מאותו שלב של פאניקה ושל מגפה והכל, לשלב שבו אנחנו באמת בוחנים את ההשלכות הכלכליות של המגפה, את הבעיות של העסקים. הממשלה חייבת לתת פה יותר כסף, כן. לזרז את התהליכים. שאני מניחה, אגב, שמי שהכי ייפגע זה האוכלוסיות המוחלשות, גם החרדים לצורך העניין, שראיתי בדוח נכון, הזה, כן. ש-40% מהם הם משפחות שלא, רק 40% משפחות ששני בני הזוג עובדים. נכון, זה יותר מזה אפילו, כן, נכון, 39% ממש כן. דייקת מהחרדים, אחד משני בני הזוג לא עובד, 43% מהחרדים, אף אחד מבני הזוג לא עובד, שזה דבר מטורף, 34% מהזוגות הערבים, רק אחד מהם עובד, וזה לעומת 83% מהזוגות היהודים הלא חרדים, ששני בני הזוג עובדים, רובם גם דרך אגב, חלקם הגדול עובדים במשרה מלאה שניהם, חלקם מישהו במשרה חלקית, כי יש ילדים וכאלה. אנחנו, הדוח מסמן לנו את הבעיה, הבעיה היא במגזר החרדי, הבעיה במגזר הערבי, והבעיה באמת בעסקים הקטנים, הממשלה חייבת להגדיל את סכום ערבות מדינה שהיא נותנת לבנקים. היא חייבת להגדיל את האחוז ל-85-90% כדי שהבנקים לא יחששו לתת הלוואות גם לעסקים בסיכון גבוה יחסית, כי אלה נשארים מחוץ להלוואות. היא צריכה להגדיל את זה מ-8 מיליארד ל-20 ו-30 מיליארד גם. הממשלה צריכה להבין שמתן מענקים, תמיד יש את הסיפור של מי מקבל יותר, מי מקבל פחות, למי מגיע, למי לא מגיע. כשנותנים הלוואות בערבות מדינה, הבנק עושה הכל כדי לקבל קודם כל מהלווה את הכסף. כן. מי שלא יכול לשלם הולכים למדינה. זאת אומרת, ממילא יש פה איזשהו מנגנון שבו מי שלא יכול לשלם, בסוף זה מעין מענק שהמדינה נותנת לו, ובזה צריך לטפל. הדוח גם מדבר כמובן על מה קורה בגל שני של קורונה, בואי נקווה שהוא לא יקרה ואיכשהו זה יחלוף, כן. למרות שכולנו רואים מה קורה בחוץ, הם אבל... גם נתנו שם תחזיות שעד 2040 אוכלוסיית ישראל תגדל ל-13 מיליון תושבים. נכון, עד 2040 יש לנו הרבה זמן. כן. אני מאמין שהכלכלה תתאים את עצמה עד 2040 לקלוט גם במקומות תעסוקה שיהיו ב-2040 את כל האנשים האלה. צריך להבין שאנחנו גם צפויים, ועל זה אנחנו מדברים היום בכלכלה, אנחנו צפויים לגל גדול של עולים. עקב האנטישמיות בארצות הברית ואירופה ועקב המצב הכלכלי, ששם הוא הרבה יותר חמור מאשר בישראל, צריך להגיד את זה. זה גם נקודת זכות מאוד טובה לישראל, המצב הכלכלי שלנו הרבה יותר טוב גם מאירופה, גם מארצות הברית. כן. אין פה אנטישמיות, צפוי גל גדול של עלייה, צריך לטפל בכל הדברים האלה. האלמנט הכי חשוב כרגע זה קלות עשיית העסקים בישראל. אנחנו במדד קלות עשיית העסקים נמצאים הרבה מאחור, הייתה איזושהי התקדמות. הדבר הראשון שצריך לטפל בו, אם אתה שואל אותי, הקושי הכי גדול של בעלי העסקים כאן עוד לפני משבר הקורונה. נכון, צריך לייעל את השוק. אגב, יש פה דאגה מאוד גדולה עם ההצהרות החדשות של אמיר פרץ. אנחנו נדבר על זה מחר בתוכנית הכלכלית שלנו פה בערוץ 20. יש דאגה גדולה מפני הצד הסוציאליסטי של הממשלה, כי מה שבאמת צריך לעשות כדי לייעל את המשק, כדי לעזור לעסקים לצמוח מחדש ולהעסיק את כל אותם עובדים, זה יעילות, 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 שוק חופשי, לתת להם לפרוח. את זה הממשלה צריכה לעשות. נקווה שהיא תעשה את זה, זה אתגר לא גדול עם ההרכב שלה. כן, אז מחר בהרחבה, כאן בשעה 5 כן. בתוכנית שלך, ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה מבצע החלוקה המרגש של עיריית ירושלים ועמותת צחי. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. כן, אנחנו מנסים מדי פעם בפעם להביא לכאן כל מיני יוזמות מרגשות של ערבות הדדית בצל הקורונה, ועכשיו אנחנו עם היוזמה המרגשת של עיריית ירושלים ועמותת צחי, סיירת חסד ייחודית, יוזמה לאיסוף וחלוקת מזון למשפחות שנפגעו כלכלית בתקופת הקורונה. אושרי קריאף, רכז בוגרים וחיילים בעמותת צחי, שלום, ערב טוב. שלום וברכה, ערב מצוין. כן, אז נגיד למי שלא יודע שהעמותה שלכם באמת עושה מעשי חסד מופלאים, ואתם עוסקים בחלוקת מזון גם בימים כתיקונם, אבל אני מניחה שעכשיו בזמן הקורונה הייתם בסוג של הערכות מתוגברת. נכון מאוד. אז כמו שאמרנו, בימים כתיקונם אנחנו עובדים יחד עם בני הנוער שלנו, כ-40 קבוצות בכל הארץ. מחנכים את הנוער לנתינה ומחלקים ארגזי מזון במתן בסתר למשפחות נזקקות.
ועכשיו אנחנו יחד עם שאר העולם בתוך ארצנו הקטנטונת והיפה, נקלענו לתוך סיטואציה של משבר קורונה, שמשפחות שלא רגילות להיות בתוך המעמד הזה של משפחות נזקקות או משפחות שפתאום עוברות תקופה מאוד מאתגרת, שהבעל יוצא לחל"ת והאישה פתאום לא עובדת, וממשפחה נורמטיבית שמחזיקה את עצמה, מוצאים את עצמם במצבי קיצון שלפעמים אפילו לקנות אוכל הביתה הן לא מצליחות. כן. וברוך השם שאנחנו, יש לנו את הזכות להיות בשביל עם ישראל בימים האלה. ולעזור להם. אז אני רוצה באמת לצרף אלינו כאן לשיחה את שלומית עוז, תושבת קריית יובל בירושלים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. אז אתם באמת גם אחת מאותן משפחות שבימים כתיקונם משפחה נורמטיבית לחלוטין, ומשבר הקורונה הכניסה אתכם למשבר כלכלי. כן. לצערנו נאלצנו לצאת שנינו לחל"ת. בחודש מרץ, ומאז אנחנו בבית, כן. אז איך מתנהלים בעצם כשכל העולם, מה שנקרא, קורס לתוך עצמו, כששני בני הזוג מאבדים עבודה? זה קשה ממש, נאלצנו להקפיא את תשלומי המשכנתא, הכלכלה בבית היא, זה מורגש בכלכלה, אנחנו אוכלים לא בריא, נאלצים, מצטערת שאני משתפת ככה. כן, זה טבעי, פחות ירקות ופירות, פחות בשר, פחות, יותר פחמימות, דברים זולים יותר, וזה מורגש, זה מורגש, ללא ספק. ובאיזה שלב אתם אומרים לעצמכם, אנחנו כנראה זקוקים לעזרה, לעזרה מבחוץ? זה בעצם, זה התחיל כבר בפסח ככה, שממש נזקקנו לעזרה. חברים פה ושם עזרו לנו, ועכשיו היוזמה המבורכת הזאת של עיריית ירושלים, מדהימה, אנחנו מחכים לסל, הוא צריך להגיע כל יום, ועוד לפני החג זה ברכה, פשוט לא יאומן. כן, ואתם מצליחים לראות אופק לאחרי מגפת הקורונה, כלומר אנחנו בסוג של חזרה מדודה לשגרה, ואתם קיבלתם תשובות מהמעסיקים, מתי תחזרו לעבודה, אתם צריכים לחפש עבודה חדשה? אז זהו, ביום ראשון, בעזרת השם, בעלי חוזר במשרה מלאה, ואני עדיין לא. אני, לי עדיין עוד אין איזשהו אופק, אני מקווה שחודש הבא זה כבר, זה יהיה חייב... אני פשוט אפסיק לקבל גם חל"ת מהמעסיק, מבחינתי זה כבר לא מביטוח לאומי, אז אני אהיה חייבת או למצוא משהו או לחזור איכשהו לעבודה, אני מקווה. כן, אז באמת נאחל לכם לשוב בחזרה כמה שיותר מהר לשגרה. שלומית עוז מקריית יובל בירושלים, תודה רבה לך, תודה. תודה לך, ליטל, ערב טוב. ערב טוב. כן, זה באמת סיטואציה מאוד מורכבת של אנשים שלא רגילים לקבל עזרה, והם אומרים, אנחנו שנינו הוצאנו לחל"ת, אי אפשר לנהל ככה משק בית. אמת, ופה יש לציין באמת את עיריית ירושלים בראשותו של ראש העיר משה ליאון, שהחליט להרים את הכפפה, ובעצם להרים את הפרויקט הזה יחד עם הקרן לירושלים ואיתנו, סחי. כן. 48 שעות של אריזות אינטנסיביות. כמה משפחות הגישו בקשה על הדבר הזה? 1,250 משפחות, שאני חוזר, הן לא משפחות רווחה, משפחות שרגילות להיות בסלי המזון הגבוהים. משפחות שלא נמצאות ברשימות הרווחה של העירייה. כן, לגמרי. משפחות נורמטיביות לחלוטין, שיקבלו היום סל מזון מאוד מאוד עשיר. הפרויקט הזה, אגב, מצטרף לכחצי מיליון חבילות מזון שחולקו בתקופת הקורונה רק בירושלים. זה מספרים חסרי תקדים. וואו. בכל קנה מידה אפשרי. ואתם לא שואלים שאלות, אתם מבחינתכם מי שמבקש סיוע מקבל אותו. כן, אנחנו משתדלים לעשות את הבדיקה המינימלית, לגלות שאין חלילה איזה נוכלות כלשהי, ונותנים בעצם אמון במשפחות שמבקשות. אולי במשפט לסיום קצת על הפעילות של סחי, גם בימים רגילים. כן, אז סחי זה בעצם סטארט-אפ חברתי, שנועד לבוא ולחנך בני נוער לנתינה. לבוא ולהגיד להם, צאו קצת מעצמכם ובואו תנו החוצה, להפוך אותם לנכס חברתי בעצם, להיות מנהיגים חברתיים. עמותה קוראת לנתינה כדרך חיים. גם בצבא, כשהם מפסיקים להיות בני נוער ומתגייסים, אנחנו עושים איתם יוזמות של נתינה שהם מובילים בעצמם בצבא. אחרי שהם משתחררים, אנחנו מצפים שהם יחזרו ויתמיעו את עצמם כמנהיגים של חסד ועזרה לזולת בתוך המקומות שהם מגיעים, מקומות העבודה,
בשכונות שהם גרים, וזה קורה בצורה נפלאה. כן. סחי, זכינו להיות חלק, זכינו להיות... לגמרי, מי שרוצה להתנדב יכול לחפש אתכם בפייסבוק, אני מניחה. כן. תמשיכו עם הפעילות הכל כך חשובה הזו, שלא רק עוזרת לנזקקים, אלא גם מגדלת פה נוער ערכי. לדורות הבאים, אושרי קריאף, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה, תודה לכל המתנדבים שמגיעים ועוזרים לנו, לאלפי בני הנוער שהם חלק מאיתנו, תודה רבה. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.